יש גל חדש של חוזרים בתשובה, אני חושב שהוא כבר אפשר להגיד, אולי נמשך 20 שנה, משהו כזה, פחות או יותר, אולי קצת פחות, שהחוזרים בתשובה היום הם עולם אחר לחלוטין. הם עולם כזה שהם לא נוטשים את כל מה שהם הביאו איתם מהעולם הקודם החילוני, שהם מביאים הרבה דברים טובים משם, את הדברים שכן יש להם מקום בקודש, כן יש להם מקום בפנים. יחד עם זאת, ובגלל שאני גם רב של קהילה שהרבה ממנה חוזרים בתשובה, יש לנו אתגר עצום, כי בסוף החיים הם מסגרת. החיים הם מסגרת, והילד מגיע, אתה יודע, אנחנו חוזרים בתשובה, וכל אחד הוא מיוחד וייחודי, ואז הילד מגיע לכיתה א', וצריך למצוא לו או איזה תלמוד תוירה, או חיידר, או ממד, או לא יודע מה, ופתאום כל הבעיות צצות. ובתור, בעצם, אני הכרתי אותך כמי שמדריך חוזרים בתשובה, ואתה גם עוסק בחינוך של נוער, אז בוא נחבר שנייה אחת, בין החזרה בתשובה והחינוך של נוער, ותגידי, מה אנחנו עושים? אני שואל אותך גם בעצמי, כי חוזר בתשובה, האתגר הגדול, הילדים שלי לא יגדלו כמו שגדלתי. אגב, זה גם הילדים שלך. מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? מי ייתן לנו את התשובות? איפה יהיה המדריך שייתן לנו את התשובות לשאלות הגדולות שלנו? אני רוצה לתרגם את השאלה שלך, ולחדד אותה, ולומר, שלהיות פרילנסר, לקחת מברסלב, זה נהדר, ורש פי בית, והזמרה, וקחת מחבד, אשרנו, התניה, הנפש האלוקית, הנפש הבהמית, וקחת מפה, וקחת משם, זה נורא נורא נחמד. אבל בסוף, כשאתה רוצה לשים את הילדים שלך במסגרות, אז אין מסגרת כבקשתך. יש כמה מסלולים, ויש כמה זרמים, ובסוף, מה שלא תלך, זה לא יהיה ב-100% מי שאתה. יהיו התפשרויות, ויהיו תופעות לוואי. תסתכל על זה בחשבון. אני מתרגם נכון את השאלה שלך? כן. שאלה קשה, אין לי על זה תשובה. בסוף צריך לפי העניין, למצוא את המקום שהכי מתאים, והכי, יש בו הכי הרבה. יראת שמיים. תראי, אני נראה כמו שאני נראה, אני מייצג מה שאני מייצג, הילדים שלי לומדים מסגרות חרדיות, אני חושב שהחברה החרדית היום היא לא החברה החרדית שלפני 20 שנה ו-30 שנה, אני חושב שיש בה איזשהו מגוון, מנעד רחב מאוד, שיש בו המון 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 סוגים, ועדיין יש שם קוד מסוים. וגם דתי-לאומי זה לא דבר אחד. אינו דומה דתי-לאומי של יצהר לדתי-לאומי של גבעתיים, אינו דומה מרכז, אינו להר המור, יש מיליון גוונים ותתי גוונים, אני לא מספיק מומחה בזה, אבל יש. אכן יש. אני לא יודע, אני, שוב, אני אולי בעל תשובה תמים בקטע הזה. אני לא אוהב את כל החיצוניות. אני חושב שאדם צריך למצוא את המקום שבו הוא וביתו יוכלו לעבוד את השם עם הכי הרבה, באור פנים, יראת שמיים, שמחה. אדם צריך להיות חכם. ויש, שמעתי ציטוט של הרב יואל קלופט מחיפה, שאמר שההמון טועה. כי תמיד לכל המון יש את התופעות לוואי שלו. אנחנו צריכים לחתור לפנימיות, בשביל זה אנחנו פה. מדהים. ובכל זאת... והשפת אמת אומר, עוד זה, שבעלי תשובה אין להם מקום. כן, זה אפשר להרגיש. זה אתה מרגיש. בעלי אתה תשובה מרגיש אין להם מקום, אומרת לסוכות, אומר בעלי תשובה. לא הוא מתכוון לבעלי תשובה במובן הסוציולוגי, ישראל... כן, אבל זה יצא קטע יפה. אבל זה נכון, כי בעלי תשובה, כשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, אבינו, לך לך, אז הוא התכוון, סליחה, שהוא אמר לו גם לך לך, אבל גם גר יהיה זרעך, אז זה גם מתקיים בזרע אברהם אבינו, בעם ישראל. אבל אני חושב שכל מי שתלמיד של אברהם אבינו ומקיים את הציווי האלוקי, לך לך מהמקובעויות שלך לכיוון הארץ המובטחת, לכיוון היעד של החיבור והקישור, אז בהגדרה הוא לא אדם מקובע. ולכן בהגדרה הוא כל הזמן בוחן ובודק. יש לו תופעות לוואי לחוסר יציבות הזאת, אבל אני חושב שיש לזה גם הרבה הרבה. הרב דסלר בתחילת חלק חמישי של מכתב מאליהו אומר, חסידות התחילה ממשהו טוב, היום יש בה גם הרבה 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 מבנה והרבה חיצוניות. יש את הדבקות שהיא חיצונית. ומוסר הוא אומר, הוא ככה יורד על כל מהלך, ובסוף הוא אומר, טוב, אז מה כן? הוא אומר, אין לנו, אלא הנקודה הפנימית, שאותה צריך לחתור ולקחת אותה מאיפה שאפשר. מדהים. הרב דן, אני רוצה לשאול אותך על נושא אחר לגמרי. אתה לאחרונה השתתפת בסדרה שאני חייב להודות שמעוררת פה, במערכת הזאת, פולמוס מאוד גדול, עוד ניפגש. היה מישהו שכתב על זה, דווקא רב דתי-לאומי, מהאגף הליברלי, הרב אברהם סתיו, הוא כתב שכל הסדרה רואים בה את המדריכות שככה מסבירות להורים, שהן מסבירות כל הזמן כמה תורה ומצוות זה עניין שולי בחיים של האדם, והעיקר זה המשפחתיות, ולכן צריך להתחבר ולשים בצד את העסק הזה. אני אישית מאוד התחברתי לדברים שלו. אתה דווקא הגעת בסדרה מהכיוון ההפוך. אתה הגעת בתור זה שמי שאומר לקבל את החבר'ה האלה שיצאו בשאלה, לקרב אותם ולהתחבר אליהם. השאלה שלי, יש גבול מסוים? יש מקום שאתה אומר לילד שלך, אתה אומר, תשמע, עד כאן, את זה אני לא יכול לסבול. קודם כל, אני לא אומר מעצמי. הכתפיים שלי מאוד מאוד צנומות, כיוון שזה נושא שהוא ציבורי. אני מצטט
התייחסויות של הרבה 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 רבנים, שגם הדריכו אותי במסע שלי עם הילדים שלי, וגם חפרתי על זה יותר לעומק ולמדתי את הסוגיות יותר. בסוף אני חושב שיש איזשהו מודל, בוא נקרא לזה מודל רמזור. אור אדום, אור צהוב ואור ירוק. אור אדום זה קווים אדומים עד כאן. ברור שיש דברים שצריך להגיד עליהם עד כאן. אור צהוב זה דברים שאנחנו מעלימים עין. ואור ירוק זה הקשר, הקשר הרגשי, האהבה, הקבלה, חוויות הצלחה. רוב מומחי החינוך בדרך כלל נשאלים שאלות על האור האדום. מה הקו האדום? חבר, חבר לא יהודי, למכור סמים. מה, חייבים לשים אור אדום, נכון? מה, איפה האור אדום? אור אדום, אור אדום, גבולות, גבולות, גבולות. אני לא נגד, אני חושב שוודאי צריך. אבל אני חושב שאנחנו מדברים על זה, אז אין לנו סיכוי, כי מלחמת התשה חסרת סיכוי, והילדים הם דרך כלל עם כאב, או עם טראומות, או עם צרכים וחסכים ובלגנים, ולכן הם יפרצו כל גבול, ואז קו אדום זה דבר מאוד חשוב, אבל אם הילד יהיה בצד הלא נכון של הקו האדום, לא הרווחנו כלום, איבדנו אותו לדורות. ואז? ולכן, אני חושב שאם אנחנו כהורים צריכים לייצר אווירה, שבה חלק מהאנרגיות שלנו הולך לא על הקווים האדומים, אלא חלק מהדברים אפשר להעלים עין, והתעלמת פעמים שאתה מתעלם, אבל אנחנו צריכים להשקיע את רוב האנרגיות שלנו על האור הירוק, על הקשר, על החיבור, לאור אותו, לקבל אותו, לייצר זמנים של חוויות משותפות, גם במקרים הקשים ביותר. אני חושב שכשילדים... אני אסיים את הכלל. כשיש מספיק אור ירוק, אז גם האור האדום מתקבל. זאת אומרת, אם אני מרעיף 10 דליים של אור ירוק, אז העד בעצמו ירצה יותר לכבד ולא להטריס נגד, וגם אם הוא יטריס ואני אגיד לו כפר עליך, זה לא לעניין, הוא גם יקשיב לי ויכבד אותי. אז אם אני כל היום נמצא עכשיו את החזלים או את הציטוטים מהרבנים שעד כאן, עד כאן, עד כאן, אז כל הגבולות ייפרצו והעד יהיה בחוץ. לא הרווחנו כלום. אבל אם אני לרגע קיים אור צהוב והתעלמת פעמים שאתה מתעלם לדברים הקשים, אבל אני אשקיע את כל הכוח באור הירוק, הקשר הרגשי והריפוי שיגרם כתוצאה מזה, שטראומה יוכל ללכת לטיפול מקצועי, ירצה ללכת לטיפול מקצועי, לא יודע, איזה בלגנים שלו, שיש בעולם ויש הרבה, ברגע שיש מספיק אור ירוק, יש אמון, יש שיתוף פעולה, ואז אני חושב, אלוקים עשה את האדם ישר, הילד ימצא בעצמו את דרכו לבנות את הקומה של התורה וחיבורו האינטימי שלו עם בוראו. אבל זה חייב להיות על קומה של דרך ארץ שקדמה לתורה, שהיא מספיק בריאה. וברוב המקרים, בסיפורים הקשים יותר, הנפש פצועה. הם פותחים סיפורים קשים על טראומות, על פגיעות, על התעללויות, על כל מיני דברים שלפעמים ההורים יודעים מההתחלה, לפעמים ההורים לא יודעים את זה בכלל. אבל כשלא מטפלים בשורש, אז נדבר עכשיו רק על התורה וללב, על הגבול כזה או גבול כזה, שאי אפשר לעמוד בגבול הזה, זה חסר סיכוי, זה סתם דיבורים חסרי תועלת. אז אני מקבל הרבה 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 הורים, מאז שכתבתי את הספר בוסר המלאכים, מקבל הרבה פניות מכל מיני סוגים, היום אני כבר פחות נפגש בקורס דיגיטלי עם הרב אורי זוהר ואיתי, לא יודע, אני מנסה בערוצים שונים לנסות להשפיע את הדבר הזה. אני לא נגרר עכשיו לשאלה של האם לאפשר עכשיו חברה או לא. תילחם נגד, מה זה יעזור לך? שלמה המלך אמר, אזק המוות אהבה. אז תילחם נגדה, תפסיד את הילד שלך, תפסיד את הנכדים שלך, נתק, קרע לדורות, הוא יידרדר למקומות. זה לא יעזור. בינתיים שים אור צהוב. אבל הרבה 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 אור ירוק, כי אם הילד ירגיש באמת אוהב אותו ומקבל אותו ורואה את הטוב שבו ומאמין בו, זה קצת קלישאות, יש דרכים ליישם את זה. אבל כשמצליחים באמת לתת לילד להרגיש שאני באמת אוהב אותו, המשנה אומרת, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, אתה רוצה לקרב לתורה, קודם כל תאהב. ואתה לא קובע, ברור שאתה אוהב, אבל הילד צריך להרגיש אהוב, הילד צריך להרגיש שמקבלים אותו. וכשיש מספיק אור ירוק, אז גם האור האדום מקבל את המינונים הנכונים, כי הילד בעצמו, לא בקרב הורדות ידיים של קרבות טריטוריה, אלא נכנס למהלך של תיקון. מדהים. אני רוצה לחזור לשאלה בספר הזה, ובזה נסיים, שאלה אחרונה. בוסר המלאכים, אפשר לראות פה, זה ספר מאוד מאוד יפה. תסבירי את השם של הספר. בוסר המלאכים. אני הסתכלתי את זה כל הרעיון, זה כל זה אני רוצה לחשוב. מה הכוונת המשורר? למה קראת? אז אני אצטט. ההברקה פה היא לא שלי, של האדמור מפיאסצנה. סיימנו שוב לאדמור. השם יקום דמו. האדמור מפיאסצנה, בהקדמה שלו של חובת התלמידים, כותב משפט כזה. הוא אומר, כל נער מתבגר, מר נפש, בעל מידות רעות. זהו טבע גרעיני הנשמות ובוסר המלאכים. מרים הם בחניתתם ומלאי אסיס בגדלותם. זאת אומרת, אפילו מה שאתה רואה עכשיו זה בוסר, רעיל, ארסי, מסוכן. כל עוד הוא יהיה מחובר, אז הבוסר הזה עוד יהפוך להיות מלאך, הבוסר הזה עוד יהפוך להיות אסיס מתוק. וזה שלך, האמירה של הספר. אני חושב. זאת אומרת, לא להיבהל מהסימפטומים. לא להיבהל מזה שכרגע הוא רעיל וארסי.
אני אדרה שצרה לו, אם אני אצליח לסגל עדשה מולטיפוקלית, ואני אראה את האסיס הטוב שעוד עתיד לצאת ממנו, אני אזכור לו את חסדי העבר ואת זיכרון העתיד שעדיין לא קרה, ואני אסתכל עליו בתור מישהו בתהליך. ככה גם הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו. גם אנחנו לא בדיוק כרגע בשיאנו מבחינה, מכל הבחינות. כן, יש הרבה לאן להתקדם. יש לאן להתקדם, ברוך השם. אבל הקדוש ברוך הוא מסתכל, הוא זוכר לנו, ככה כתוב, ראו, ראיתי את עוני ימי, כתוב במדרש, הוא זוכר לנו את חסדי העבר, הוא רואה איך עוד נהיה בעתיד בעזרת השם, והוא רואה אותנו בתהליך. ולכן הוא סבלני איתנו יותר. אנחנו גם צריכים לסגל את העדשה הזאת עם הילדים. נסיים בדברים היפים האלה. הלוואי, מה נגיד? הלוואי. הרב דן טיומקין, תודה רבה לך על הרעיון הנפלא הזה. תודה, תודה לך.